Beyond Meat. Shares are in the red right now. לפני 5 שנים, בשורת הבשר התחליפי של חברת ביונד, הייתה החידוש המרענן בעולם האוכל, שסחף אחריו לא רק צמחונים וטבעונים, אלא חובבי בשר קרניבורים. Yeah, I've seen a lot out here in the West. But a juicy charbroiled burger with a patty made from plants? So you take a look at what Beyond Meat's done year to date. Stock had been up a decent amount. They're cutting that revenue forecast. Shares are in the red right now. אבל בחודשים האחרונים נדמה שהסחף נעצר, והיום דוח שמפרסם את החברה מצביע על ירידה של שליש במחירות שלה ברבעון האחרון. Beyond בעצם היא חברה שהיה סביבה הייפ מאוד גדול. ההייפ הזה הביא את החברה, הרבה מאוד התנסו במוצרים שלהם, המניה שלהם קפצה. אבל מה שאנחנו רואים בתקופה האחרונה, החל מ-2022, זה גם ירידה במחירות, זה גם ירידה בביקוש. כי המוצר שלה פונה גם, בעיקר לצרכני בשר ולא לצמחוניים, בא לדמות להם את המבורגר אמיתי. ומה שאנחנו רואים בתקופה האחרונה זה ירידה בצריכה בארצות הברית ובעולם באופן כללי. לצד ירידה בביקוש, גם עליית האינפלציה לא הועילה. הוצאות הטיפול גדלו בזמן שהמוצר התחליפי המשיך להיות יקר יותר ממוצרי הבשר הרגילים. יכול להיות שבמקרים של מיתון, כמו שאנחנו רואים בתקופה האחרונה, וירידה בהכנסה, יבוא הצרכן ויגיד, אוקיי, אני חוזר להמבורגר שלי הרגיל, אני לא מוכן לשלם את המחיר הכפול, במידה והמחיר היה זול יותר או שווה, יכול להיות שלא היינו רואים את הירידה הזאת במחירות של Beyond Meat כמו שראינו. הרצון לגרום לירידה בתעשיית הבשר העולמית שמביאה לזיהום סביבתי ופגיעה בבעלי החיים גרם לרבים לרכוש את המוצרים של חברות תחליפי הבשר, אבל הירידה בהכנסות של ביונד מצביעה אולי על מיצוי. ענף תחליפי הבשר הגיע לנקודת מיצוי והשוק מצפה למוצרים שמתקדמים יותר, כמו בזמנו כשהענף הזה התחיל בעצם ברמה הגלובלית, כשביונד התחילו, אז בעצם הוא שם את הענף הזה על המפה הגלובלית, הוא הציג חדשנות טכנולוגית, והיום בעצם אנחנו מחכים לדבר הבא, שזה הבשר המתורבת. מאז שביונד פרצה לשוק המזון התחליפי ושינתה את המרקם של הבשר מן הצומח, קמו חברות נוספות. בארץ נכנסו למדפים תחליפי בשר של מגוון חברות שהתחרו על הטעם שלנו, ויש מי שרואה בירידת המחירות של ביונד דווקא סימן להצלחת מוצרי הבשר התחליפי. כמו שאני רואה את זה, הירידה שלהם מעידה דווקא על התעוררות בשוק, על זה שקמו המון מתחרים שזיהו שזה שוק צומח, תרתי משמע, והגיוני שפחות תרכשו עכשיו את הביונד, במיוחד גם שהביונד הוא מאוד יקר. אמנם שוק תחליפי הבשר מתמודד כעת עם דעיכה, אבל כשמדינות רבות רוצות להבטיח את הביטחון התזונתי שלהן, נראה כי הדעיכה הזמנית לא תעצור את התעשייה הגדולה הזאת מלהמשיך להתפתח, היא כאן להישאר.